אז היום אני רוצה לראות לכם איך להכין סליים כזה, פשוט סליים מסטיק. מושלם, באמת הוא מושלם. אז בואו נראה לכם איך להכין אותו. שנייה, אני אביא את המסרחים. רק רציתי להגיד שהמסרחים הם לא רעילים. אוקיי, אז מה שתצטרכו להכין את הסליים המגניבי הזה, בצבע ורוד, תצטרכו דבק לבן או דבק שקוף. אני לא בטוחה, לא בדקתי עם דבק שקוף. משהו איפה שלשים את הסליים כדי לערבב איתו. משהו לערבב איתו. ודשן. אוקיי, אז שופכים את הדבק. שנייה. שופכים את הדבק בכמות שאתם רוצים שהסליים שלכם יהיה. אני רוצה בערך. אתם יכולים להוסיף ננסים או צבעים או דבר אחר. אוקיי, זה הגודל. עכשיו אני מוסיפה. אוקיי, זה הדשן. עכשיו אני לוקחת בפקק, יש פה פקק. אני יכולה שופכים לכאן. אוי, שיט. שופכים בערך יותר מהדלק. ככה זה זהו. באמת, אני ניסיתי. בערך ככה. ועכשיו צריך להתחיל לערבב את זה. תוך 2 שניות זה כבר נהיה גוש. תסתכלו. זה, אוקיי, הנה הגוש שלי. וואי, נראה כך דביק, אבל זה לא. יואו, איזה מגניב הוא. טוב, אני צריכה לעשות את זה מהר. אני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך. אוקיי, אני מכניסה את זה לסליים השני שלי. וזהו. אז עכשיו שופכים את וזהו, זה קבלת הסליים. אתם צריכים להתחיל לערבב, לעשות את כל הרולרים. וזה יהיה מוכן תוך 2 שניות. אז הסליים הקודם הראיתי לכם, וספתי לו קצת משהו שיהיה יותר טוב. וזהו, אין לי כל כך הרבה דברים להגיד, אז ביי.